פה זיכרון יותר מוקדם, לידה אומרת לי, לידה, יש לי חשד שבגלגולים הקודמים הייתה גם כן מסלובטי. היא אומרת לי, לא, יש משהו יותר מוקדם, זה הזיכרון שרני רצה לשים את עוז על החוטים של הכניסה ברחוב הלל. כשאני עובר שם ברחוב הלל ואני רואה את החוטים איזה גובה, ואני אומר, הלוואי וזה לא נכון. זה עוז נפל. לא. זה רני, אני רוצה להשתמש פה במילה שובה, אבל אחרי זה הפשירו פה את המילה פרחח. היה איתו סיפורים, אבל אני מאוד אהבתי את זה. אנחנו לא רחוקים כל כך בגיל, אני מאוד אהבתי את זה, את רוח הנאומים. בכלל, גבי ורני זה הדור הצעיר של משפחת מסלובטי. ככה הם נשארים כל הפעמים הדור הצעיר. אז אני חושב שיש לי גם איזה זיכרונות. אתה אומר, אתם הייתם באים לחיפה, והם היו באים לקריית מוצקין, הם היו באים המוטרצייקל. מה זה מוטרצייקל? מה זה מוטרצייקל? זה היה להם אופנוע עם סירה, אליהו מקדימה, ושם מאחורה רני בסירה בתור נהג משנה. הרבה שנים אחרי זה, אני זוכר שרני פעם בא אליי ולא, אז אמר, קחו, הבאתי לכם כדור טניס. אז אמרתי לו, מאיפה הבאת לנו כדור טניס? הוא אומר, נסעתי בעיר, או במסעדה, הילדים שיחקו עם כדור טניס ברחוב, תוך כדי נסיעה, הוא תפס להם את הכדור, והמשיך לנסוע הלאה. אמר, קחו, יהיה לכם... אז שנים עוברות וחולפות, ואחרי זה אני זוכר שרני מגיע לצבא, מתחיל להתקדם. אני זוכר את זה בתור ילד שנגמר קורס קצינים, אז דוד וגורי אומרים, אנחנו חייבים לנסוע לשם כדי לראות שנותנים לו באמת את הדרגה. אמרתי, לא יכול להיות, זה לא היה הגיוני שהוא יהיה שם. אבל אחרי זה התרגשתי בסיפור שבאתי פעם אחת לסבתא ונחמה, אז היא הייתה אומרת, תספר לו על המחנה. מה קרה במחנה? אז הוא סיפר לי בהתרגשות, וזה ניקז את כל הבלגן שעשית עליהם. הוא אומר, תשמע, נסעתי עם רני באוטו לבסיס, והגענו בשער של המחנה, יוצא חייל, הוא הצביע לו. אמרתי, אלוהים אדירים, זה חלום, זה רני שעשה לנו כזה בלגן, שהחייל הצביע לו. הם לא האמינו. אחרי איזה שנים, אני זוכר חתונה בחוף התמרים, טוב, הייתי כבר בגיל שזוכרים יותר טוב, בהקמת כל השירת המפואר הזה, סתם זיכרון שנזכרתי לראות, שקשור בגיא ורני, הלכנו כל האחים, דודי, גורי ורני, רני בא עם גיא למשחק כדורגל באצטדיון קריית חיים. למה אני זוכר את זה? כי זה היה הניצחון היחיד של הפועל חיפה על מכבי. זה היה בגלל גיא. מה קרה? אני מוכרח לספר לכם. מה קרה? היה משחק והפועל הכניסו למכבי גול והובילו 1-0. במכבי ניסו להשוות ולא הצליחו. פתאום גיא אומר לרני, אבא, אני צריך להשתין. אז הוא אומר לו, בסדר, מוציא אותו מהיציע, הולכים אחורה, הולכים להשתין שם על איזה קיר, בזמן שהם שם, נכנס גול למכבי. רני חוזר, מה קרה? נכנס גול למכבי, שוויון. 2 דקות אחרי זה הפועל הכניסו עוד גול. מכבי לא מצליחים להשוות, פתאום מסתובב אחד, ניגש לרני, אומר, בחייך, כך תרד עוד פעם להשתין, כך היו גול. שהוא לא היה צריך, הפועל ניצחו. זיכרונות מאז שלא חוזרים. טוב, בכל מקרה, גבי ורני, אני רואה אתכם, ממשיך לראות אתכם הדור הצל של משפחת מסלובטי, וזה כיף גדול. מבחינתנו הצעירים, אתם הייתם איזה מוביל דרך, נשארתם כל הזמן צעירים, ללא קשיים, אף פעם לא שומעים בעיות או שום דבר, תמיד הכל בסדר והכל על הכיפק, וזה, אני אומר, אם יש איזשהו מודל שככה רוצה להיות, זה פשוט אתם, וכל השבט הזה שבוודאי נהנים מכל רגע. מאחל לכם בריאות והרבה נחת כמו שיש לנו עכשיו, ושיהיה מזל טוב. אני מנסה את ההזדמנות ללוי ולאוהד שתעבירו לו את מחר יום הולדת, אז ככה זה רצף של שמחות, שיהיה גם מזל. תודה רבה היה. אני רוצה לעדכן אותך, יש לי חבר בכיתה שהיה גם קורא לי מסלובטי, ולעומר, הבן שלי הבכור, יש חברים שקוראים לו מסלובטי, אז השם ממשיך